לך לבדוק. אחי, איך אתה הולך לחטא? אני רק משודד. כנסו לסטורי, תבינו. אם אתם לא מבינים, כנסו לסטורי, תבינו. אתה פסיכופת, באמת פסיכופת. תסתכל אליי. אחי, תסתכל שנייה, שירו אותך בלי הטלפון. מה, אתה באמת מסתובב ככה? כנס לסטורי שתראה. שרית אבל עם מתנה מסכה. אמרתי, מה אני אעשה עם מסכה? אז אמרתי, אתה יודע מה, אם אני לא בודק, אני לא יודע. אולי זה טוב יותר. שמע, תליה, אתה פסיכופת ממני. למה? אין לי כוח. טוב, אז אתמול שריתוש נתנה לי במתנה מסכה. עכשיו, אני יודע מה אתם חושבים. מה אתה עושה עם מסכה? זה בדיוק מה שאני חשבתי. מה אפשר לעשות עם מסכה? למה שמישהו רוצה מסכה? אז אמרתי, אתם יודעים מה? זה לא הוגן להגיד את זה על מסכות, אם לא ניסית מסכה ואז הבנת שזה לא כיף איתה. אז היום במקרה יש לי כמה דברים לעשות. אני יכול לנסות לעשות אותם עם המסכה. בוא נראה, אולי, אולי כולנו צריכים מסכה. בוא נבדוק. יאללה, היום שלי עם המסכה מתחיל רשמית. בוא נעשה את זה. ביי חי. יאללה, ביי. לקנות דברים, אני לא אתן למסכה לעצור לי את החיים. רק בוא נקווה שלא יראו בי, שלא יחשבו שזה שוד. תכף נראה. הלאה! תשמעו, מעכשיו רק מסכות. טוב, חוץ מקצת מבטים מוזרים מנהגים, לא קרה שום דבר בינתיים. פה נמצאת התחנה שאני קונה בה תמיד דברים לפני האולפן. פה. בוא ננסה להיכנס לשם. הלאה, את מי רואים פה? קנו לי מסכה מתנה, אני רוצה לבדוק אם זה כיף לי מסכה או לא כיף. איך אתה הולך ברחוב, אחי? אני הולך לבדוק. אחי, איך אתה הולך לשאת? כנסו לסטורי, תבינו. אם אתם לא מבינים, כנסו לסטורי, תבינו. פסיכופת, באמת פסיכופת. תגיד אליי. אחי, מה אתה אומר על המסכה? איזה יופי, חבל על הזמן. סבבה להסתובב ככה ברחוב? כן, בטח. יש לי אישור. אתה פסיכופת, אני לא יודע. זה סבבה. עכשיו אני בטוח מי אתה. ואותך לא זיהה ואותי עם המסכה. טוב, זה הלך יותר טוב מהמצופה. עשינו את הקניות. בוא לך לאופה, נראה מה ג'ורדי אומר. צריך לדעת איך לבחור אותן, ג'ורדי. פאק, אחי, חבלת אותי, אחי, עוד פאק. אני במקום אחר, הייתי משאיר לך... מה? אתה גם נכנס כאילו לא צלצלת, ואתה גם נכנס עם הדבר הזה על הפה. מה רע בזה? אני מנסה להסתובב מתנה, קיבלתי מתנה, לא תלך עם מתנה. מי? מי נותן מתנות? שריתוש נתנה לי את זה. פחד אלוהים, באמת אחי? כן. רק את זה אבל. זה לא בא בתוך איזה ערכה של משהו. לא, ככה. טוב. לא טוב? לא קנתה לי כזה אף פעם. אתה מבין? מסכה. אומייגאד. קנו לי מסכה מתנה, אני מעריך את המתנה, מה רע בזה? פחד, תראה את זה לסטורי גם. הם רואים את זה. הם רואים את זה, פחד אלוהים. מה הוא רוצה ממני? מה, לא יפה, ג'ורדי?